מה זה בעצם דיאלוג דרמטי? אנשים שואלים, מה בעצם קורה בשיחה כזאת? דיאלוג דרמטי מדובר בשיחה שלכאורה נראית כמו שיחה רגילה. פשוט יושבים, מדברים, מספרים, מה עבר עליך השבוע, מה אתה מרגיש, מה עובר לך בראש, מה קורה לך בחיים באופן כללי, או איזשהו אירוע פרטי. אבל בגישה הזאת של דיאלוג דרמטי, אנחנו מניחים שמשהו נוסף קורה כאן. משהו שהוא קצת מתחת לפני השטח. לא רק מילים שמדוברות ואני שומע ומקשיב, אלא גם קורה פה משהו בינינו, בתוך הפגישה. אז לפעמים בתוך השיחה אנחנו עוצרים לרגע ושואלים, רגע, מה קורה עכשיו בינינו? האם יש כאן סיפור על החיים שלך, או שמשהו ממש מתוך החיים שלך מופיע כאן ועכשיו ומתרחש בתוך הקשר בינינו? האם התחושה שאתה מתאר אולי היא פה? אולי זה לא משהו שקרה, אלא משהו שקורה. האם הדרך שבה אתה פונה אליי, או לדוגמה הדרך שאתה בא לא פונה אליי, מזכירה משהו עמוק יותר? במילים אחרות, אנחנו לא מסתפקים במה שנאמר, אלא מתעניינים גם במה שמתרחש. כי הרבה פעמים העולם הפנימי לא רק מתואר במילים, אלא הוא מופיע. אולי הייתי אומר משתחזר. הוא קורה. הוא קורה כאן, הוא קורה עכשיו, הוא קורה בינינו. וזה הרגע שבו השיחה הופכת למשהו אחר, הרבה יותר חי. זה לא רק הבנה כללית, תיאורטית, אלא חוויה. זה לא רק תיאור של אחד מדבר והשני מקשיב, אלא מפגש בין שני אנשים. ובתוך המפגש הזה, לפעמים מתאפשר לראות דברים שלא היו נגישים קודם. ולפעמים זה בדיוק המקום שאפשר גם להתחיל לשנות אותם.